החברה לנכסי קיסריה מקימה בימים אלו את קמפוס הרכבת. מתחם הייטק, משרדים ומסחר חדשני וירוק. שילוב מושלם בין איכות לנגישות. שלושה מבנים בני שש קומות גבוהות ורחבות, בעיצוב אדריכלי אייקוני, התפרסו על פני 45 אלף מטרים רבועים. הם ייבנו על פי תקן ליד גולד הבינלאומי, וייצרו סביבת עבודה מתקדמת, גמישות תכנונית מלאה ופתרונות אכלוס מגוונים ומודולריים. קמפוס הרכבת ממוקם בפארק העסקים מחכם קיסריה, הצמוד לצירי תחבורה ראשיים וכ-100 מטרים בלבד מתחנת הרכבת הנמצאת בפארק. פארק העסקים מחכם קיסריה הוא אחד הפארקים הגדולים בארץ, ביתן של מאות חברות מובילות בארץ ובעולם. קמפוס הרכבת יהיה בעתיד הקרוב מתחם העסקים האטרקטיבי ביותר בארץ, ובחירה נבונה של חברות רבות שהצטרפו לקהילת העסקים האיכותית בפארק העסקים החכם קיסריה.